לי פה טענה, לא נראה לי בינג'י. נראה, בכל מקרה, הסט הבא שלנו עומד להיות פנסי נגד יאגה, כמו שאמרנו. יכול להיות שזה הולך, הוא לא הולך בכלל לג'וקר, יכול להיות שהוא הולך באוזר ג'וניור דרך אגב. אני לא יודע מה הוא משחק היום בדרך כלל, הוא מחליט. ראיתי אותו משחק באוזר ג'וניור, אבל כאילו מה שהבנתי, הוא עדיין ישחק ג'וקר מוצר. טוב, החברים נמצאים. כל מי שרוצה להירשם לרמה טובה, כן? זה רק מי שלא הצליח לצאת בקורס. מסדרים קצת את השלטים שלהם. אנחנו מחכים. ג'ופמן, אני שמח לשמוע שאתה מתגעגע לסמש. איפה אתה רואה את הצ'אט? אנחנו גם מתגעגעים אליך, ג'ופמן, למרות שאני לא מכיר אותך. יש מצב להציג קצת את הצ'אט? אני לא כל כך מכיר אותך, אבל אני מתגעגע אליך גם. ומצפים לראותך, האם יש לך סוויץ', אם יש לך... גם אם אין לך, אתה מוזמן לבוא, יש פה אנשים, כן. שיקי שראינו מכל יום בסטרים, שיחק במשך חצי שנה בלי שאלה לו בכלל סוויץ', ידעת את זה? כן, כן. ידעת את זה, שחק, או שאל נכון. ג'ויקוני מכיפות. כן, חברים, זה נכון מה ששמעתם, באים לאנשים לטורנירים שאפילו אין להם סמש בבית, אין להם סוויץ' אפילו, הם פשוט באים והם נהנים, תבואו חברים, זה תבואו אותנו. זה אנשים שנאלצים בבית לשחק מכות אמיתיות. כי אלה משחקי מכות, אנשים באמת, לא עלינו. כן. שבשביל לדמות סנש, אתה יודע, אז הם הולכים מכות בבית. לא נעים, לא חשוב, בואו נ... אבל יש פה מקום לכולם. בואו נצא מהנושא המצוין הזה. זה בסדר, ג'ופמן, אנחנו מצפים לראות אותך בטורניר הבא. באים נהנים. זה הרבה, יש לך סיכוי טובים. אפשר, לא צריכים להיות טובים כדי ליהנות, אני הייתי היום מחורבן ו... תראה אותי, אני מאושר. באמת, אני חושב שהיום זה הכי טוב ששיחקת אי פעם. תודה. יש לנו... אוקיי, אוקיי. אני לא מופתע מהג'וקר פלוטן... באמת, אין סיכוי שהוא הולך באוזר ג'וניור כי הוא ממש שונא באוזר ג'וגן. טוב, זה מתחיל, זה לא באטל צ'ק. טוב, בכל מקרה, המשחק ישר לתוך האקשן, שני דשת הקצורים מיאגה. שלישי, אבל הפעם זה פוגע. ופנסי עדיין לא מצליח לפגוע ביאגה. עוד דש אטאק. האם יש לנו עוד דש אטאק? פנסי משחק מאוד זהיר. וואו, משחק כל כך טוב. מיאגה, תראה את הלחץ הזה על השיל. עדיין 0% מיאגה. לא, הרבה תראה אותו הולך על F-slash. הוא הולך, זאת אומרת שהוא היה לו ריד ממש. וולקאם פנסי. או, הנה פנסי מתחיל. ג'וקר, דדי ארסן פה. או. אוקיי, מחתיק גרע פעמיים, אבל לא נהנש. יאגה יכול לנסות לעשות קאמפ לארסן, אבל אולי הוא רוצה לסגור את הסטוק הזה פשוט... ולא... וואו, איזה ריד. ולא יצטרך להתמודד עם הלחץ הזה, והנה כבר יתרון שוב לפנסי, בעיקר עם ארסן פה. יאגה ממש מפחד, הוא לא מצליח לגעת בפנסי. תשמע, המשחק הזה התחיל שפנסי היה קצת נראה מאוסס, והוא חוזר תוך שנייה וחצי. המשחק הקודם של קירבי פלקון, הוא התחיל, הוא סבבה, כן? היה מענה מאוד לצפייה. אבל המשחק הזה כל שנייה, יש פה, הם נכנסים אחד בשני באמוק. כן, המשחק ברמה מאוד גבוהה, אנחנו רואים ונראה. שני אנשים שמכירים את המשחק הזה הכי טוב בארץ. וואו, זה היה ממש יפה משניהם. אני באמת כל כך יפה לראות את המשחקים, אחלה של פרשר. והאם יהיה לנו כאן עוד ארסן בזמן וואו. הזה? פנסי פשוט מנסה, הולך פה על רידים וזה בינתיים הולך אבל לא רע. אם יאגה לא יצליח אבל לסגור את הסטוק הזה, יש מצב לארסן שני בסטוק. זה דבר שאתה לא רוצה לראות אם אתה זה יאגה. זה יהיה מסוכן. הוא ניסה לעשות לו שם, איך לא מזה, בלשטראפ, אבל לא הצליח. יאגה שוב פעם מנסה לחזור, 150%. עוד פעם הלדשטראפ, ניסיון לפנסי שלישי שלא מצליח, אבל... פנסי קשה לו קצת להיכנס. יאגה עושה ספייסינג טוב. אוקיי. אבל השילד שלו בצרה, אוקיי, בסדר. אוקיי. בקסרו, 125% בלג'ו. וואו. זה היה אפיקנסל, יאגה מאוד אוהב לעשות את זה. כן. זה אחלה שיטק. זה להפיע אותך. זה אחלה שיטק. אוקיי. אפי לא פוגע. שוב, בלג' מול ג'וקר ארסן, הוא חייב לזכור את זה. והוא לא מצליח, אין לו כבר יותר רייג'. 130% זה אחוז שבדרך כלל... פלוטן הורגת עם הכל. מאוד מפתיע שהסטוק הראשון של שני החבר'ה האלה לקח כל כך הרבה זמן. כן, אה? 2.5 דקות לא. אוקיי, זה... וזה הולך. אוקיי, even game, לשניהם אין ארסן, לשניהם אין כלום. אבל
בוא נראה מה יקרה עכשיו, בלג' יאגה זה מסוכן מאוד, אוי, הנר הזה לא טוב, האם הוא יצליח לצאת מהלג'? כן, טוב, 60% כבר ליאגה, זה נראה לא, לא כל כך טוב כמו בהתחלה. פנצי מביא לו רצף משלו. פנצי נכנס לזה, וזה מסוכן שפנצי נכנס לזה. כן, אה, לפנצי יש את המומנטום הנה, את התקפי מומנטום האלה. אפשר לראות איך פנצי פשוט מאוד מנתח את מה שקורה. כן, הוא לאט לאט מתרחק, מתקרב, מתרחק, מתקרב, עד שהוא בטוח ממש כבר מה יאגה יעשה. מנסה לבלבל את יאגה, עובד לא רע. אוקיי, הוא מנסה להשיג את הפייר וואן הזה, אתה יודע מה זה? זה עושה דרגדאון, למי שלא יודע. שאחרי הדרגדאון הזה אתה יכול לעשות דאון סמש או אפ סמש. מאוד מאוד חזק. ופנצי הוא שחקן מכני מאוד. ואם זה לא הספיק, הרסן איתנו. אוקיי, בוא נראה. אוו, אף אחד לג'אר. זה היה כל כך מהיר. והפעם יתרון הרבה יותר גדול של פנסי בשלוק הזה. כן, והוא עוד עדיין עם ארסן. זה מסוכן. אוקיי. פר. לא מנצל את ארסן כל כך. אבל, לא, ארסן נגמר, עדיין יש פה הסתכוי לחזור ליאגה. אחלה של דפנס. יש מצב שג'וקר מת פה, לא, הוא מחטיא את ה... אוו, איזה ריד! זה היה ריד ממש יפה, ושוב איבן גיים! זה היה ממש יפה מיאגה. Very nice, יאגה פשוט חזרה פה למשחק תוך... רגע. אוקיי. כל הכבוד. זהו, איבן גיים, אפילו אולי יתרון לפעלו קצת, כי ג'וקר פה בלג'. כן יתרון. אוקיי, איבן גיים. מאוד מעניין. אוקיי, fair one. אני ממשיך להיות צמוד. או, וואו, זה היה פי לא למקום שיאגה רצה, אבל הוא לא נהנה של זה כל כך. שני מנתחים כל רגע. וארסן תכף מגיע, חברים. כן, יאגה, אבל נראה טוב. אבא לארסן. הנה זה בא. יאגה עכשיו כנראה יהיה קצת יותר קמפי. כמו שאתם רואים, קצת מנסה לברוח. קצת. הוא ממש מנסה לברוח. זה מפחיד, ארסן מפחיד. הוא פשוט רץ משמאל לימין. אבל זה מצליח לו. פנצי לא מצליח לגעת בו, הוא מחכה שם על הפינה. אבל זה גם מסוכן לחכות על הפינה מול ארסן. פנצי משתומד במקום. אפס מש יכול להרוג. או מיי גאד, הוא ניסה לקרוא שם רול. מעניין לראות איך פנצי לא מצליח, לא הולך על הגרבים האלו, הוא פשוט רץ על השילד שלו. אוי לא. או מה? מה? הוא לא ציפה לזה. פנצי פשוט עמד שם. ויאגה כזה. כן, פנצי לא ממש הולך על האדג' גארד. האם הוא יעשה? אוקיי. הוא ניסה לקרוא שם רול, אבל לא מצליח. משחק זה יהיה לחלוטין, שניהם יכולים לקחת את זה. אני לא בטוח ש... אוו! אני לא מאמין, איזה אפס! איזה קאמבק ליאגה! וואו! מה, אני חייב להגיד לך, קרה משהו מוזר פתאום, בסוף. פנצי היה בפלואו שלו, הוא היה נראה טוב, הוא עשה את הכל מהר. ו... פתאום משהו קרה לו, הוא לא עלה, לא, אנחנו רואים אותו, לא הולך על אדג'גרדים, לא... קצת הססן, אפילו עם ארסן. לא כמו שאנחנו מכירים ממנו. זה כמה שיש להגיד, דאם. כן, אם אנחנו נראה פה ניצחון מיאגה, זה יהיה... זה יהיה אפסט מטורף. אני לא חושב שזה קרה עדיין. כאילו... לא קשור אתה לא מעניין. אוקיי. יאגה עדיין לא ניצח את פנצי. אני חושב שלא היה אפסט ברמה הזאת. לא. היו גם אפסטים יותר, אני חושב. בסדר, פשוט יאגה פנצי זה כזה אייקוני. כן, זה אייקוני. אוקיי. הנה משחק 2. אני פנצי אצלו. אחלה של התחלה מפנצי כאן, אבל הוא לא מצליח להציג הרבה פאנישמנט. והזירה של טאון אנד סיטי, זו זירה שקצת יותר קשה לעשות לפאלו לעשות את הנרלופס שלה, כן? אין לה את הסטייג'ים פה. או, אחלה ריד לג'אמפ הזה. ופנצי עם התחלה מאוד חזקה פה, אפילו לא צריך את ארסן אולי בשביל לסגור את הסטוק הזה. כן, זו התחלה טובה מאוד, אבל יאגה הוכיח לנו שהוא יכול לחזור. הוא עושה את זה שוב ושוב. אני חושב עכשיו שיש פה אדפטציה ממש טובה של פנסי. הוא הולך על הלדג' טראפ, רואה שיאג אוהב לקפוץ בחזרה לזירה. משחק קודם הוא בכלל לא הולך על הלדג' טראפ. הנה הוא עושה את זה עכשיו. זה מאוד מעניין מה שקורה פה. יאגה אחלה של קפיצה ליד השילד, והיא תופס אותה בנער. 50% זה לא הרבה, אבל בלדג' מול פאנו זה מסוכן. הוא נתפס עם הרול, ארסן אבל פה.
תשמע, יאגה לא מצליח יותר מדי כרגע, אבל שוב פעם אני חושב שאנחנו רואים את פנסי, אנחנו רואים את פנסי פתאום קצת משנה באמצע את הסגנון. כן, אבל הנה, עכשיו זה שהוא צמוד אולי, מהבית הארסנל הזה תכף. זה מה שאני אומר, הוא פתאום נכבה. או, זה אמור את פאניש כבד. או, אחלה של פאניש, של האפי הזה. כן. עוד פעם מנסה את הלדג'טראמפ. זה לא עובד לו בדרך כלל, אבל מצד שני הוא לא בכך מפסיד הרבה. נכון. יאגו אוהב הרבה פעמים לחכות בלדג', הפעם לא נהנה של זה. אוקיי. הוא תופס לו עם הנר אבל לא מצליח להשיג את הפולו-אפ הזה. הוא ממש פוטסטול. פנסי אולי בן אדם היחיד שעושה את זה בארץ בכוונה. ראית את הטק של גימר? ראיתי, כן. לא נדבר על זה עכשיו. בכל מקרה, אבל זה בדיוק פנסי, זה מה שאני אומר. אוקיי, חזרה למשחק. יתרון שם כמעט סטוק לפנסי, בעיקר עם הארסן הזה כאן. יהיה קשה לחזור במצב כזה. אבל זה אפשרי, ראי. נכון. אם MK לא מצליח לחזור משלוש סטוקים, אני בטוח שיאגה יכול לחזור מסטוק אחד. כן, MK לאו, יאגה. בכל מקרה. הוא יכול לעשות פה קיל במהירה, הוא יכול, אבל זה קצת קשה. אבל משחק כל כך מחושב וטוב של פנסי. כן, פנסי חזר למשחק החכם. זה מאוד מסוכן. אוקיי, בלאג' כאן, אחלה של ניוטרל בי. גיאה יפה. יאגה, מה קורה איתו? הוא עדיין תקוע בלאג'. וזה מסוכן. יתרון של יותר מסטוק להרסה לג'וקר. או, אחלה של בר על ה... קורא את ה... איך הוא אומר? ספוט דודג'. או, וואו. האפסמש הפעם לא עובד. ויאגה... המשחק הזה היה ממש בשליטה של פנסי. כן, זה היה קצת משונה. כי פתאום פנסי נכבה ואז חזר והוא בסופו של דבר מנצח פה ביתרון של שתי סטוקים. ובוא נראה אם יגה מצליח עכשיו זה מה שעשה במשחק הראשון. הם שניים נראים, לא יודע, פנסי נראה קצת עייף. טוב, גיים 3, המנצח עולה לטופ 16 אני מאמין. האם יאגה יצליח בכל זאת לעשות את זה? או שזה כבר טופ 16, זה כבר טופ 16, סליחה. כן. אבל עדיין best of 3, best of 5 זה רק מטופ 8. כן. השאלה אם יאגה יצליח לעשות פה מה שאנחנו... אוקיי, בינתיים even game, אבל שוב זה לפני ארסן. נכון. אבל משחק קודם לא התחיל טוב מבחינתו של יאגה, אז טוב לראות אותו הפעם איתנו. אני אגיד לך מה. לשחק מול ג'וקר זה כמו לקנות מוצרים באילת, אין מיסים על דברים. ואז מגיע ארסן ופתאום הוא נותן... וואו! כמעט, כמעט מעיף אותו, בלי סיבה. אוקיי. או, אני רוצה להשיג שם את הבר, אבל פספס את זה. וארסן קרוב להיגמר אבל. זה כבר אולי לא... או, אוקיי. זה עושה פרי אוטומטי, אבל עדיין, זה יפה תמיד לראות. אוקיי, ביתרון שוב ליאגה פה. או, הוא כמעט משיג את הפאניש הזה. הוא רוצה את הבקר הזה ממש, סליחה, את הבקפור הזה. או, דאון, דשתק, דורה בכלל. והוא חייב שוב לסגור את הסטוק הזה לפני ארסן, במשחק הראשון הוא כמעט הפסיד את המשחק בגלל זה. הוא חייב להצליח לסגור את הסטוק הזה. זה רגע מכונן, הסט הזה. כמעט. וארסן עוד שנייה כבר פה, כמו שעון שפשוט הזמן רק מתקצה עד שהצצה יכולה להתפוצץ. או! הפעם הלדג'טראמפ עובד! כל כך חד, טייק שלו... אבל בינתיים, אוקיי, הוא מצליח לסגור את הסטוק הזה, איך שארסן היה שם, זה... יגה ניצח. יפה מאוד. או, אחלה של פאנישמנט. כן, 90%. כל הכבוד ליאגה, שהצליח בכל זאת להישאר פה, למרות מצב לא טוב. ארסן עומד להגיע. אי אפשר שלא להזכיר את הדמות המפחידה הזאת, באמת. ויאגה על הלדג' לא מצליח להתחמק בפנסי עכשיו, אבל אוקיי, הנה הוא מצליח להתחמק, והנה ארסן. וואו.
יאגה לא מפחד מהארסן, הוא רץ אליו. כן, נפה הוא ממש לא מפחד. או, אחלה של... אוקיי. הוא לא. יכול להיות שהוא צריך לחזור לפחד? או! אוקיי. אולי לא? הריקב הזה של ארסן, יש הרבה שאומרים שהיא פחות טובה משל ג'וקר, בגלל שהאינבולרביטי נגמר לו. על הריקאברי, אז אפשר להניש את זה. ואין יותר ארסן, יאגה ניצל. יאגה ניצל בינתיים. אוקיי, יאגה משחק טוב. זה נראה טוב, זה נראה טוב. הוא עדיין לא מצליח להעיף אותו. אוקיי, 133% בלאג' הסייטה זה כמעט תופס, ויאגה מפחד מארסן לג'וקר, מה שקרה בזה ירון. אוקיי, זה יספיק. יאגה ביתרון גדול למדי. יתרון ליאגה. אני... זה יכול להיות אפסט ממש גדול ליאגה. ואולי משהו שהוא צריך להוכיח לעצמו שהוא באמת ברמה הזאת. אוי, לא, עוד פעם פוטסטול! לא, אבל פנסי לא עומד לוותר, הוא לא סתם, הוא אחד השחקנים הטובים בארץ. זה העיף אותו, אני לא מאמין, זה לא היה אמור להעיף. כן, גם לא היה לו רייג', אבל היי, זה העיף. אוקיי, אבל הנה הנר של פלו, אוי, מחתית הפאניש. שניהם נראה לי ממש לחוצים מהמשחק הזה, להגיע ללאסט היט בטופ 16, מי רוצה את זה יותר? יכול להיות ניצחון ממש גדול לשניהם. יותר ליאגה, מן הסתם. כן, אבל פנסי חייב להגן פה על התור שלו. 65-0. והנה ארסן. או? או, כמעט עושים את הבקר הזה, אחלה של דשתק. או, וואו, אני הייתי בטוח שהוא נכנס פנימה לתוך זה, עוד שנייה הוא קיבל את זה. 94. אין לו ארסן כמעט! ארסן עוד שנייה הולך! ארסן לא איתנו. אין לו ארסן. אם אתה רוצה לנצח... יתרון ליאגה, יאגה יכול לנצח את זה. לאסט היט אולי ליאגה פה. כאילו דאונסטרו בר אמור להרוג. 120% של יאגה לנצח את המשחק הזה. או, הדשטאק הזה מפלוטנה, הוא לא נותן לפנסי לחזור כמו שצריך. 128. אבל 60%, האם זה יקרה? תקשיב, האפסלה של ג'וקר יכול להרוג. זה מסוכן. אוקיי, הוא חוזר. אוי לא. וואו, זה מסוכן. זה מסוכן ממש! זה הרוג! זה לא הרוג! זה לא הרוג! 90%. אני הייתי בטוח שזה הרוג! הוא לא הרוג. אין מצב, אין מצב! פנסי כמעט עשה את זה. פנסי יכול להחזיר את זה! האם הוא יחזיר את זה? יאגה בלחץ. מי רוצה את זה יותר? לאסטית, יאגה ממש לחוץ! או, כמעט משיג את זה, אבל... לא, הוא עושה שם אסטי? אוקיי. או, מיי גאד! ויאגה מנצח! יאגה מנצח את פנסי! וואו, זה היה כזה צמוד! כל הכבוד ליאגה! איזה אפסט מטורף! וואו, כל הכבוד! תקשיב, כשראיתי את הבקר הזה שם, הייתי בטוח שהוא הלך. Wow.